شايفه ده كل اشتعل מה, אתה רוצה לעלות אליי לחבן? חכי שנייה, היי, חכי רגע. מה? אל תגיד לי שאתה נשוי עכשיו. את קוקו, אה? בואי נרצח אותה. ואז נזיין אותה? אני מפריע לך. לא. אתה מפחד ממנו? אתה יוצא מחניה? בסדר? אין מצב שתוכלו לחניות. אה, מה נכנות שם? חניית נכים. Olha...